לכל בן אדם יש תפקיד. יש לנו פה תפקיד. לעם ישראל יש תפקיד לכבוש את הארץ, להוריש אותה, לגרש את הגויים שיושבים בה. מדינת ישראל, כמו שאתה רואה אותה, צריך שיהיו בה רק יהודים? בעיקר יהודים. אני לא רואה פה מקום לערבים בארץ שלנו. ולא אכפת לך שיקראו לך גזען? אני גזען, אני אומר כל בוקר בתפילה, ברוך אתה השם שלא עשני גוי. אני גזען, אני אעצור טרמפ ליהודי, ואני לא אעצור טרמפ לערבי, כי אני גזען. ואני גם אעסיק רק יהודים, ולא אעסיק ערבים, כי אני גזען. ואני גם לא אתן צדקה לערבייה שמבקשת צדקה. כי אני גזען, שהיא תלך לארגונים שלהם, שהיא תלך לארגון החמאס, אולי שם ייתנו לה כמה שקלים. I have about 3,000 dirhams, and in the mountain about maybe more than 300. What do we see there, just behind? That's Esh Kodesh. Have you been there? A settlement. Yes. No, even though the land is mine. It sits on your land? Yeah, it's in my land. Did you try talking to them? No. Why? Because they won't listen to me. Mati? איפה אנחנו נמצאים? במסע זיתים. ומי מטפל בזיתים האלה? כרגע תושבי ג'לוד, נראה לי. מה זאת אומרת כרגע? כרגע. וכעבור רגע? שיכול להיות שיום אחד אנחנו נאבד את העצים האלה. מי קבע שזה שלכם? קודם כל אלוהים. איך אנחנו יודעים שזה מה שאלוהים קבע? כתוב את זה בתנ"ך, בצורה מפורשת. כתוב בתנ"ך שהאדמה שבין אש קודש לג'לוד שייכת ל... בוודאי. כתוב את כל הארץ אשר אתה רואה. מה זה את כל הארץ? זה גם האדמות פה וגם ג'לוד וגם קוצרה, זה הכל.